גלגלים ברשת, רדיו ללא מגבלות, צד אחר של תקשורת. שלום לכולם, שמי דנה גרוס, בת 28 מגבעתיים, ובאתי לדבר היום על תסמונת גנטית שיש לי, שנקראת אלרס-דאנוס, ומאי זה גם חודש המודעות לתסמונת. אני רוצה קודם כל לומר תודה רבה לגלגלים ברשת ולקרן זקה על ההזדמנות שנתנו לי ועל היחס החם, ובאמת זה מחמם את הלב לדעת שיש אנשים שפועלים למען מטרה כזאת לקדם את ציבור בעלי מוגבלויות בישראל והנכים, אז באמת תודה רבה, ותודה לכל מי שנותן לי השראה להיחשף ככה, למרות שזה לא פשוט. אתם יודעים מי אתם, משפחה שלי ועוד כמה אנשים יקרים, אז באמת תודה. אז קודם כל קצת פרטים על עצמי. אז שוב, אני מגבעתיים, גרה עם ההורים שלי ואחותי, חובב תרבות, אומנות, שירה, מכורה לצפייה בספורט, גיאוגרפיה וחוש הומור בריטי משובח. אני גם פנויה, אז למי שיודע לחבק מאוד בעדינות ובא לו, אז מהרו לפני שיגמר. תסמונת אלרס-דאנוס, בקיצור EDS, גם השם העממי שלה הוא גם תסמונת גמישות יתר, היא תסמונת גנטית שפוגעת ברקמת החיבור בגוף, אלה רקמות ש-95% מהגוף מורכב מרקמות חיבור, והתפקיד שלהם זה לתת הגנה וחוזק לכל מערכות הגוף ולחבר אותם ביחד, בעיקר המפרקים, הגידים, הרצועות, כלי הדם, המוח, עור, עצמות, כך שפגיעה ברקמות האלה בעצם גורמת לפגיעה רב מערכתית בגוף, ובעיקר לגמישות יתר וחוסר יציבות במפרקים, מה שיכול לגרום לפריקות, שזה יציאה מהמקום של מפרק, מלאה או חלקית, ולשחיקה מאוד מוקדמת של הסחוס. כבר מגיל מאוד צעיר, אפילו מגיל 10-11 זה יכול להתחיל. התסמונת עצמה היא ממש מאוד מאוד לא מוכרת וידועה בעולם, ובטח שלא בישראל. כרגע יש פיזיותרפיסט אחד בפתח תקווה שבכלל יודע איך לטפל באנשים, ורוב האנשים שלא מובחנים בזמן, או שפשוט עוברים התעללויות בלתי פוסקות מצד הממסד הרפואי והשיקומי, שלא מאמין לנו ושולח אותנו לפסיכיאטרים, אומר לנו שאנחנו ממציאים את הכל, שיש לנו הפרעות אכילה, שבני משפחה מתעללים בנו. במקרה שלי אפילו אמרו להורים שלי שהם מעדיפים את הקריירה שלהם על פני ילדה, ושאני ממציאה את הכל, כי אמא שלי הייתה מנהלת מאוד גדולה בתקופה שאני אובחנתי. למזלי אני הצלחתי להיות מאובחנת מספיק מוקדם כדי לשפר דברים, ובאמת זה מקל על חיי, וכרגע אני רוצה לעזור לאנשים אחרים שסובלים מאוד מזה ולא יודעים מה יש להם כל החיים, וסובלים גם מהרופאים, גם מבני משפחה וגם מהסביבה, שבעצם לא יודעים מה יש להם ולא יודעים שזה דבר לגיטימי ורציני. הקמתי בלוג או אתר לזה שנקרא eds.israel.wordpress.com, ששם הולכים להיות נתונים, ששם הולך להיות מידע בעברית על זה, כל מיני קישורים לרופאה שמטפלת בזה, שגם יש ל-EDS, ובמוסדות הבודדים בארץ שמטפלים בזה וגם בעולם, ואני אשמח אם כל מי שחושב לאחר שאני אציג את הסימפטומים שיש לו את זה, מכיר מישהו שיש לו את זה שלא מטופל כראוי, אז אני אשמח אם תיכנסו ותיצרו עמי קשר. כדי לעשות אתנחתא קלה קודם, אז בוא נפרוק את המתח, סליחה, עם שיר של קרוב משפחה שלי, שרון מולדבי, שהוא מוזיקאי, שדר רדיו, די-ג'יי, הוא עוזר לי מאוד מאוד גם להשיג חשיפה ומודעות לעניין, והוא בן אדם, באמת איש יקר, בן אדם מדהים. השיר נקרא ירח כחול, תהנו. החזיקי אותי לפני שפה אני גאה
לחיות, איך לחיות. החזיקי אותי שלא אשבר, כל הזמן מסתובב, הולך וחוזר, לומד כל יום משגיאות, איך לחיות, איך לחיות. כן אלך בשבילך עד קצה העולם, יבשה וגם ים וכתוב בשבילנו, ירח כחול שיעיר על הכל וישמור על כל האנשים החזקים החלשים שבינינו, שבין שנינו. החזיקי אותי קרוב אל הלב, שלא ניפרד, שלא אתאכזב, לומד אהבה משגיאות, תני לי עוד, תני לי עוד. כן אלך בשבילך עד קצה העולם, יבשה וגם ים וכתוב בשבילנו, ירח כחול שיעיר על הכל וישמור על כל האנשים החזקים החלשים שבינינו, שבין שנינו. כן אלך בשבילך עד קצה העולם, יבשה וגם ים וכתוב בשבילנו, ירח כחול שיעיר על הכל וישמור על כל האנשים החזקים החלשים שבינינו, שבין שנינו. אוקיי, אז עכשיו אני אציג קצת את הסימפטומים העיקריים שיש ואיך זה מתקשר אליי. חשוב לציין שכל בן אדם עם EDS יש לו את זה בצורה שונה, זה גם יכול להתפרץ בכל גיל, בדרך כלל זה בגילי ה-10 מתפרץ מאוד חזק, אבל זה יכול גם להיות מלידה, יש כאלה גם שזה מתפרץ אצלם אפילו בגילי 40, ולמרות שהתסמונת גנטית ויש 50% שאדם יוריש את זה לילדים שלו, אין שום קשר בין איך שהאימא נניח יש לה את זה לבין איך שהילד את זה יקבל. מה שקורה שיש רוב האנשים שאנחנו מבחינים עם זה מוצאים גם בן משפחה שיש לו את זה אפילו יותר, כך שזה מאוד חשוב שאנשים יהיו מודעים לזה. אז כאמור הסימפטומים הבאמת עיקריים זה גמישות יתר של המפרקים, שזה אומר טווח תנועה מאוד רחב, הם מאוד מאוד רופפים, מה שמוביל יציאות מהמקום של מפרקים, של חוליות, אפילו עצמות כמו צלעות. הפריקות יכולות להיות ספונטניות, הן יכולות להיות מפעולות מאוד בסיסיות, כמו להניח להתגלגל במיטה, לפתוח דלת, להרים אפילו טלפון, לצחצח שיניים, לאכול, להרים כוס. אני נניח לא יכולה להוציא את הגרב נניח בלי שהקרסול שלי יוצא, או נניח להחזיק פה אם הייתי צריכה להחזיק פה את המיקרופון או להזיז אותו קצת, זה היה מוציא כבר את הכתף שלי מהמקום. אמא שלי פה מנסה אולי להזכיר לי משהו שאני לא רואה. שמי טל, נעים מאוד לכל הצופים, לכל המאזינים. אני רוצה להוסיף שהמוגבלות היא גם בפתיחת דלת, פתיחת צרוכים, לפתוח שקית של אוכל, לפתוח בקבוק. כמובן שלא לנקות או לעשות כביסה, להסתרק,
נניח אני חייבת, יש דברים שאני חייבת לעשות כל יום, נניח להתלבש, שלפעמים אין מישהו שיכול לעזור לי בבית, אז כל פעם שאני מנסה להוריד או לשים חולצה או מכנסיים, הכתפיים שלי, המרפקים, היד, הכל מאוד זז שם ברמות קשות. בשביל זה גם הרבה פעמים אני נאלצת ללבוש בגדים שהם לא בדיוק נשיים, כדי שיהיה לי יותר נוח, למרות שהמזל שלי שאני טומבוי, אז פחות שמים לב לעניין. אני תמיד שמה גם בשנים האחרונות חולצות ארוכות גם בקיץ, כדי למנוע תזוזות של הגוף, של כל הידיים שלי שם, ואנשים תמיד לא מבינים, הם תמיד אומרים אם לא חם לך וזה, תמיד יש לאנשים הרבה מאוד הערות, אבל זה עוזר לי. ברגע שהגוף מנסה כל כך קשה להחזיק את עצמו במקום, אז זה גורם להרבה מאוד עומס גם על השרירים, שזה הדבר היחידי שבעצם מחזיק את הגוף שלי במקום, וזה גם גורם לשחיקת סחוס מאוד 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 קשה, מגיל מאוד מאוד צעיר. ומה שאני נניח מתמודדת איתו בשנים האחרונות, זה בעיקר הבעיות שחיקה בפלג גוף העליון, שמאוד מקשות עליי ומגבילות את התנועה. כל שנה יש דברים אחרים שאני כבר לא יכולה לעשות. כמובן שזה גורם גם לנקעים תמידיים, דלקות כרוניות, בגידים, ברצועות שמביאים לקרעים גם כרוניים, וזה דברים שלאו דווקא רואים, מכיוון שנניח שאני הייתי צעירה יותר אז הייתי נוקעת את הקרסול 20,000 פעם ביום והיו קצת רואים, ועכשיו כבר לא רואים, שזה אחת הבעיות של להתמודד עם EDS גם עם הרופאים וגם עם הסביבה עצמה, זה שהרבה פעמים לא יכולים לראות את זה שאני פורקת או שאני נוקעת, כי לפעמים זה כבר, ברגע שאתה כבר שנים פורק 20,000 פעם ביום, זה פחות טראומטי משזה היה נניח פעם אצלי, אבל הכאב והנזק המצטבר של זה הוא מאוד מאוד קשה, אבל אנשים לא רואים את זה, ואז אני באה לרופא ואומר לי, אני מצליח איכשהו להזיז לך את הכתף, למרות שאני בכאבי תופת, אז מבחינתו אני ממציאה ואני לא בסדר, ולא מאמינים לי. כמובן שיש גם פריצות דיסק, ונזק עצבי שנוצר כתוצאה מכאב עצבי, יותר נכון, שנוצר כתוצאה מלחץ על העצבים, שהרקמות זזות שמה, שזה גם משהו שאני מתמודדת איתו, כמו רבים. חוץ מהמפרקים, כל דבר אחר בגוף יכול לצאת, כל איבר פנימי הוא מוחזק על ידי רקמות חיבור, אז נניח כל האיברים של הבטן, המוח, הכלי דם, כל העצבים שמובילים מהמוח לגוף, הכל פשוט יכול לזוז ולגרום לבעיות קשות. למשל הרבה מאוד אנשים, גם אני ואנשים שאני מכירה פה בישראל ובכלל בעולם, מתמודדים עם הפרעות עצביות, זה נקרא דיסאוטונומיה. לי יש את זה בשנים האחרונות בצורה מאוד קשה, וזה יכול להביא להתקפים של עילפון, עיבוד הכרה, בחילה, סחרחורות, התקפים של ורטיגו, זה עושה התקפי חרדה, כמו התקף לב שהוא מדומה, למרות שזה לא ממצב נפשי, אני פתאום יכולה פשוט לצנוח לרצפה עם פרפורים מאוד קשים בלב, זה מרחיב את האישונים ואני פשוט לא יכולה לראות כלום, אני פשוט יוצאת מפוקוס ואי אפשר לדבר עליי, אני פשוט נהיית אפתית ומישהו תמיד צריך להיות איתי, כי אני יכולה פשוט ליפול על הרצפה וגם להיפצע בצורה מאוד, מאוד קשה. זה משהו כרוני. יש אנשים גם שיש להם פגיעה בעור, העור שהוא גם מצניע שמאוד שברירי, אפשר למתוח אותו מאוד, אז יש נטייה לפצעים לא להחלים, אפשר להיפצע אפילו רק לשים את המרפק על השולחן, יכול להביא לשטף דם מאוד קשה, ופצעים לא מחלימים מאוד טוב. אני נניח שאני הייתי בצבא, אז המדים עשו לי גירוי נוראי בעור, ואז הייתי צריכה ללכת עם חולצה ארוכה גם בקיץ, ושמתי מגנים על המרפקים כדי שאנשים לא יראו את כל הדם שנטף ממני.
מה שחשוב עוד לספר זה שיש כמה סוגים לתסמונת. יש את הסוג הכי נפוץ שזה שלי, שזה גמישות יתר. סוג שני שהוא אותו דבר, רק עם בעיות עור קצת יותר חמורות. ויש סוג אחד שהוא יותר נדיר, שהוא מציב את האנשים שיש להם אותו בסכנת חיים מתמדת, מכיוון שהכלי דם, כמו גם הלב ואיברים פנימיים, יכולים להיקרע. יש להם מוטציה מסוימת בגן, שזה מצב שמביא למוות, יכול להביא למוות מיידי. ויש כמה מוטציות שמצאו, אז יש להם תווי פנים מאוד ייחודיים, כמו אף מחודד ושפתיים מאוד דקות, עיניים גדולות ומאוד מאוד רזים. ומישהו שומע את זה וחושב שיש לו את התסמינים של זה הוא מכיר, אז באמת חשוב לפנות אלינו, כי יש מה לעשות. אם מישהו יודע שיש לו את זה ומתחיל לו נניח כאב מאוד חזק בחזה, בלב או בבטן, אז הוא יכול לדעת שזה מצב חירום וללכת ישר לטוס לבית חולים ולומר לרופאים שצריך לעשות ניתוח חירום, כי ככה רוב האנשים שפשוט מתים מזה בלי לדעת בכלל שזה מה שהיה להם. עכשיו נעשה עוד הפסקה קלה עם עוד שיר של רועי ירקוני וקרני פוסטל. רועי ירקוני גם קרוב משפחה שלי, והוא קלידן של נקמת הטרקטור ועוד כל מיני להקות אלטרנטיביות בישראל שלא כל כך משמיעים ברדיו, וזה נקרא דברים שיש להם שיעור. תהנו. אני אוהבת אותו עכשיו בכל כוחי, עוד ימים אחדים נחדר, כך
ברשת, רדיו ללא מגבלות, עכשיו גם בפייסבוק. בעיה נוספת שיש לי גם לי וגם להרבה אנשים אחרים שאני מכירה, זה בעיות במערכת העיכול, למשל כמו תסמונת המעי הרגיז, קרון, דלקת כרונית במעי הגס, צליאק, רגישות לגלוטן, בכלל כל מיני התקפים של אי נוחות בבטן, ולא ניכנס לכל התיאורים, אבל זה משהו שיכול מאוד מאוד להגביל אנשים ובאמת להקשות על שמירת משקל. יש הרבה אנשים גם ככה שהם די סרוכים, הם גמישים ויש להם מבנה גוף שהוא מורפנואידי, שיש אצבעות דקיקות ורזון קיצוני, ואני נניח היום שוקלת 30 וקצת קילו, גם בגלל הרבה בעיות ספיגה שיש לי בגוף ובעיות כרוניות עם המערכת העיכול, גם בגלל שהיו לי פריקות לסת מאוד מאוד קשות עד שהובחנתי, והייתי איזה 5 שנים, לא הייתי מסוגלת אפילו לשתות, להכניס מים בלי שהלסת שלי הייתה נפרקת בצורה מאוד מאוד קשה, ולא הייתי מסוגלת להכניס כלום לפה. הרבה תרופות שאנשים לוקחים והתקפים של דיסאוטונומיה שיכולים באמת להשפיע גם על הרב, וזה משהו שאנשים מתמודדים איתו כל יום. יש הרבה סטריאוטיפים לגבי אנשים כמוני שהם ישר אומרים שזה הכל בגלל שאני אנורקסית או בולמית, וזה מה שהרופאים אמרו לי, כאילו שכל הבעיות שלי מתחילות מזה שפשוט אני לא אוכלת מספיק, מאשימים את ההורים שלי שהם לא נותנים לי לאכול, וזה מאוד מאוד מצער. זהו, מטרות שלי הם קודם כל לנסות למצוא כמה שיותר אנשים עם EDS, ולנסות באמת לעזור להם, בין מבחינה רפואית ובין תמיכה נפשית. אני יודעת שיש מאוד אנשים גם שמאובחנים שלא יכולים לקבל טיפול, או שאולי חושבים שיש להם את זה ולא יודעים למי לפנות. אני בקשר עם רופאה שנקראת דוקטור יעל גזית, שגם לה יש את התסמונת, והיא הייתה גם השתלמה אצל המומחה מספר 1 לזה בעולם, פרופסור גרם, והיא מוכנה להבחן כל בן אדם שיבוא עם זה. אז באמת מאוד חשוב להיכנס לאתר שלי, ויש גם את הפרטים שלה. אני רוצה, באמת חשוב להעלות את המודעות לזה בקרב רופאים ופיזיותרפיסטים, והדוקטור גזית גם הייתה מוכנה ביחד עם עוד פיזיותרפיסט הפיזיותרפיסט שלי שהוא היחיד בארץ, להעביר גם קורסים, הכשרה למטפלים במיוחד בצפון ובדרום שכרגע אין כלום, איך לטפל באנשים עם EDS. אני רוצה להעביר מודעות גם לציבור הרחב שידע, וגם לנסות למצוא מסגרת דיור לאנשים כמוני נניח, או עם בעיות מוגבלויות כרוניות אחרות, שלא נחשבים נכים סעודיים, שזה 100% מרותקים לכיסא גלגלים, אבל אני בעצם באדם שאני ממש לא עצמאית, למרות שלא רואים כלום עליי, אבל נניח בבית אני לא יכולה לעשות כלום, אני לא יכולה לפתוח קופסה, לא יכולה לקחת לי אוכל, אני בקושי יכולה להתלבש רק לי להתקלח גורם לי לכל כך הרבה פריקות, וההורים שלי נושאים בנטל של זה, כי אני בעצם תקועה בבית עד שהם לא יוכלו לטפל בי, ולא יהיה מקום אחר שיוכל, אין פשוט מסגרת כזאת כיום שאנשים עם מוגבלויות פיזיות יוכלו לקבל טיפול מתאים. אז אם מישהו גם עם EDS או עם מחלה אחרת, תסמונת אחרת, מוכן ככה לנסות להרים את הכפפה, שנעשה משהו ביחד, אני אשמח. אני נניח לא מסוגלת לעבוד, לפתוח דלת של רכב, לצאת מהבית עם אוטובוס, זה סכנת נפשות, כי גם אפילו להרים את הרב-קו כדי באוטובוס גורם לי פריקה של הכתף, אז אני צריכה להשתדל עוד איכשהו למצוא תנוחות ככה לעשות. אני לא יכולה להקליד הרבה, אפילו לצאת מהבית נניח, אני לא יכולה לסחוב מטריה עתיק, אני צריכה לסחוב קריות לכל מקום, כי גם בגלל הכאבי גב שיש לי, פריצות דיסק, וגם יש לי פשוט בקעים ותזוזות של דברים בתוך הגוף אצלי, אפילו הגרון שלי נפרק, המטרי קול שאני יושבת על משהו שלא נוח לי, אז אני מאוד מוגבלת, יש הרבה מקומות שאני לא יכולה ללכת אליהם.
או שאני צריכה מישהו שיסחוב לי את הקריות לכל מקום. את רוצה להוסיף איזה משהו בקצרה, אימא? כן. כי אני שוכחת משהו. אז שלום לכל המאזינים, כפי שהצגתי את עצמי, שמי טל גרוס, ואני אימא גאה של דנה ביתי, ובאמת חשוב לי להציג ולחדד את הנקודה, שהחשיפה כאן היא כמובן לא פשוטה לנו, ודנה, זה שהסכימה להיחשף, זה לא פשוט בכלל, ואני מרוגשת ויחד עם זאת גם עם דמעות, מה שחשוב לי לחדד ולהגיד זה שדנה מוגבלת וגם בעצם המשפחה מוגבלת, כי מכיוון שכל הנטל נופל על המשפחה. גם אני נשאית של הגן הזה, ואני בעצם צריכה... מתפרקת, את לא אוהבת שאומרים. כן, אני מתפרקת ושחוקה, וחשוב לי להגיד שאנחנו משפחה שמחה, עם חדוות חיים, ואנחנו לא מוותרים לעצמנו, ואנחנו לא מוותרים לדנה. יחד עם זאת, גם אני וגם בעלי עובדים, ואני צריכה להתאים את סדר היום שלי על פי הצרכים של דנה, מכיוון שאני צריכה לסייע בכל דבר. אם זה להסיע אותה, אז זה לפתוח את הדלת, לחכות שהיא תיכנס, לסגור את הדלת. את החגורה. לשים את החגורה, לחפוף לה את הראש, לגזור ציפורניים, להאכיל, לחתוך, להגיש, ואני באמת פונה מפה לכל הממסד שפשוט מסרב לסייע לנו, וזה מאוד מאוד חשוב האבחון המוקדם כמו שהיה אצל דנה, כפי שהיא הסבירה, והמטרה העיקרית שלנו פה היא כמובן לסייע לאחרים. דנה שמה לעצמה למטרה לעזור לאנשים עם EDS, האבחון המוקדם הוא מאוד מאוד קריטי וחשוב, וגם חשובה התמיכה של המשפחה, להאמין לבן אדם שבאמת כואב לו וקשה לו, ובאמת לשם כך היא פתחה את האתר, מכיוון שיש לנו את הרופאה ואת האנשים שיכולים לסייע. אז מכאן אני מחזירה את השידור לביתי דנה. תודה, אימא'לה. שוב, פה שאמרתי, למרות שכל בן אדם יש לו סימפטומים אחרים עם זה, רוב האנשים חיים את החיים שלהם בלי שהם מובחנים בזמן, ואני עם כל הקשיים שהצגתי פה, המצב שלי היה בהשפטות לפני שהבחנו אותי בגיל 15.5, 16, עברתי כמה שנים של מסע ייסורים אצל רופאים, הייתי על כיסא גלגלים, לא יכולתי לאכול כלום, וגם אני מסוגלת ללכת היום, אבל זה השתפר רק בזכות האבחון המוקדם, שהגעתי דרך דוקטור יעל גזית ודרך שניידר, ובאמת הטיפול של זה הוא תומך, אין איזה תרופה או משהו, הוא כולל חיזוק של השרירים על ידי פיזיותרפיה, הידרותרפיה, רפואה בעיסוק. לעתים אין ברירה וצריכים לפעמים לשים כל מיני קיבועים על הברך, על המרפקים, למרות שאני ספציפית לא נוטה לעשות זאת, בגלל שזה לפעמים עושה יותר נזק בשרירים, בגלל שהם צריכים לתמוך בכל האזור מסביב, עלי זה עושה אפילו יותר כאבים ויותר נזק, אז עליי לא ממש רואים כלום רוב הזמן. ככל שמבחינים את זה יותר מוקדם, אז יש אפשרות קודם כל כן לשפר דברים אצל חלק מהמקרים, ולהקל על החיים, קודם כל שבן אדם יודע שמה שהוא מרגיש זה נכון, הוא באמת כואב לו וזה דבר לגיטימי. ובאמת לדעת שיש לכל מי שסובל כרגע בחיים ולא יודע לא מבין מה עובר עליו, אף אחד לא מבין אותו, אז יש לכם תקווה, יש תקווה להקל על החיים ולהשתפר. אני מכירה הרבה מקרים שהיו באמת מקרים קשים, וכן הצליחו להביא לשיפור מסוים, אז באמת מאוד קריטי. שוב, אז אני אחזור על הכתובת של האתר, שהוא באמת רק בבנייה עכשיו, עוד יוספו מאוד דברים, פשוט אני קשה לי להקליד ולהיות על המחשב, לא הייתי על המחשב כבר כמה שנים עכשיו, ובשביל זה התחלתי ככה, אז אני צריכה עזרה, אז לוקח זמן, אבל יש שם הרבה מאוד מידע בסופו של דבר. זה edsisrael.wordpress.com, ובאמת אני מקווה שנוכל לחולל שינוי, ואפילו להציל חיים של אנשים אם אפשר, וכל מי שחושב שיש לו את זה, מכיר מישהו שיש לו, רופאים שרוצים להבין יותר, אז אני אשמח אם תיצרו עמי קשר, וזהו, תודה לכל מי שנתן לי את ההזדמנות הזאת, אנשים יקרים,
יום טוב. זו טל, אני רק רוצה לסיום להגיד קודם כל תודה ענקית לקרן ולגלגלים ברשת. זה לא מובן מאליו שאנשים פותחים בפנינו מקום לבמה. תודה גם לאחיין היקר שלי שעוזר מאוד לדנה, ואני באמת מקווה שמפה אנחנו נצליח לחולל שינוי ולעזור להרבה אנשים. תודה רבה. יש המון כוכבים בשמיים, ולוויין עיגול שתלוי על החוף שממול, ומטוס שעושה את הדרך צפונה, חותך את החושך אדום וירוק עד הגבול. הגלים מנגנים את השיר של הרחם, כשאנחנו שוכבים על הגב, מביטים לאינסוף, מחפשים את הנפש שהלכה לאיבוד בשביל החלל. אומרים שאולי יש חיים אחרים משלנו, זוגות אוהבים ששוכבים על החוף בחלל, ואם האהבה היא חלל שבוער בכולנו, אולי גם אצלה מביטים בשמיים מעל, והאור בחוץ הוא האור בפנים, וחושך סביב ובכל זאת אנחנו רואים, והאור בחוץ הוא האור בפנים, וכמה חדש להרגיש שאנחנו חיים. יש המון כוכבים בשמיים, ולוויין אהבה מדבר מהטייפ באנגלית, ומטוס שעושה את הדרך דרומה, ינחת בזריחה בערב הסעודית. הגלים מנגנים את השיר של הבוקר, כשאנחנו מתים מרעב, מביטים להרים, מחפשים את החופש שהלך לאיבוד בשביל הזהב. אומרים שאולי יש חיים אחרים משלנו, זוגות אוהבים שקמים לטייל בחלל, ואם האהבה היא האור שעוטף את כולנו, אולי גם אצלה מביטים בשמיים מעל, והאור בחוץ הוא האור בפנים, וחושך סביב ובכל זאת אנחנו רואים, והאור בחוץ הוא האור בפנים, וכמה חדש להרגיש שאנחנו
שאנחנו חיים. כמה חדש להרגיש שאנחנו חיים.